כי היא נקמנית. אם מישהו בא לה לא טוב, אתה יודע איך זה נגמר. כן? ברור שאמרתי לא לכתוב לה, אבל לא מקשיבים לי פה. הם חזרו אליי מהמשרד שלי, כן, ריצונגי. כן, תקשיב. אני לא מוכן שיהרס לנו השם. כל דבר שאתה שומע. כל דבר, מיד תעדכן אותי, אוקיי? אדי? שנייה רגע, את לא רואה שאני באמצע לתקן את הנזק הקולוסלי שעשית? התקשרו אליי מהמשרד של עירית חוגי. מיד תתנצלי על המייל. מיד! הם שואלים מתי אנחנו רוצים להיפגש, כי להם נוח בשישי בבוקר. אז אני אומרת להם שקבענו, אוקיי? כן. אין בעיה, נגיע לאן שצריך. תודה רבה, יום טוב. תני לי להבין משהו. את כתבת מייל לעירית חוגי שאת רוצה להיפגש. והיא כתבה סבבה, כן? היא כתבה, בשמחה. אני סקרנית מאוד. סקרנית מאוד. מאוד, היא אמרה, לא סקרנית, סקרנית מאוד. ובצדק, איזה יופי! מה לגבי השם שלי? הכנסת אותו פנימה? הכל קרה כל כך מהר, אני לא מאמינה שהיא כתבה לנו בכלל. אוקיי, אוקיי. העיקר שהיא בעניין, ושפעם הבאה תזכרי להכניס את השם שלי, אוקיי? חשוב שהיא תדע שאת לא לבד בסיפור הזה, ככה זה נראה יותר רציני. אז מה נעשה? לשלוח לך חומרים? קודם כל, מים לכולם, אוקיי? צריך להירגע, צריך לחשוב ולתכנן על הדברים, תוך מקום רגוע ושלב. לב! אתה זוכר שאני צריכה ללכת היום יותר מוקדם? אף אחד לא הולך לשום מקום. יש לי חתונה בחמישי ואני חייבת לבגדים. אמרתי לך, אמרת סבבה. גם הנהג מונית שאל אותי איך הייתה הנסיעה, אמרתי סבבה, ואחר כך בבית הורדתי לו את הדירוג. זו חתונה של בדודה שלי, אוקיי? כל המשפחה שלי טסה ממוסקו במיוחד לחתונה הזאת. אני אמרתי שלא תגיע לחתונה? מה לעשות שנכנסה לנו פגישה שלא קורית כל יום, או בחיים בכלל? ואני רוצה שאתה, תעביר את הפרזנטציה האחרונה עם כל החישובים האחרונים של האלגוריתם, והבגדים, והקלקות של הענן לאמזון. מצחיק. אני הולך לצוחק. אני צריך לשלוף את זה תוך כדי שיחה, מתי שאני רוצה. הפגישה שלכם מחרתיים. אתה רוצה שאני אעשה משהו שלוקח שבוע ב-48 שעות? קטן עליך, גבר. אוקיי. אולי צריך להסביר חשוב מה זאת עבודת תכנות. האלגוריתם הזה נכתב לשפה של המחשב שלי. הענן הוא לא המחשב שלי. כדי להעביר לענן צריך ללמוד את התוכנה של הענן, את ה-API, לעשות טסטים. הטסטים לא יוצאים 100%, אז צריך לתקן, אתה איתי? זה כמו שתבקש ממני ללמוד בעל פה צרפתית עד יום חמישי. פרדון לב, אתה יודע שאני צריך את זה, ואתה יודע שאתה לא יכול להגיד לי לא. ועוד איך אני יכול, ואני גם אגיד לך. קדימה, בוא נשמע. באיזה שפה שאתה רוצה? סינית, מנדרינית, קלמנטינית. בבקשה. אוקיי. ווקיש ו... ווג'דאו, ווקיש... נימנדו, ג'דאו, ווקי... אתה יודע מה? עזוב סינית. בוא נגיד לך בעברית. שאני... עם כל הרצון הטוב, אני... אתה מה? אני... אני יודע... לב, מה קורה? הכל בסדר? כן.